הוא לא רוצה, הנה, אני אומר לו את האמת, הוא לא מקשיב לי. מה אכפת לך כל כך? אתה שמעת מה אמרתי, אבל מה האמת? שזה לא שהוא לא רוצה, יש לו איזה היגיון, שאתה עוד לא מבין את ההיגיון שלו. יש לו איזה היגיון. אם היית מוכן להזיע ולהתאמץ, היית מתאמץ להבין את ההיגיון שלו. אם היית מבין את ההיגיון שלו, אני החבר שלך והוא מסכים איתך. אני יש לי גאון אחד. רגע, זה הבנתם? אין דבר כזה להגיד, ההוא דמגוג, ההוא פחדן, ההוא ישתיק אותך. זה הכל קשקושים. אתה צריך להבין את ההיגיון שלו, מה הוא מתכוון, למה הוא חושב את זה. אבל זה על כל אדם, יש לו את ההיגיון שלו. לא, אבל ברגע שאתה בא למישהו... רגע, קודם כל אני מסביר אותם. אין דבר כזה להגיד, אתה יודע למה אני לא הולך להסביר להוא ולהוא? כי הוא לא יקשיב לי, כי הוא לא מבין אותי, כי הוא סתום, כי הוא טיפש, כי הוא דמגוג, כי הוא מפחד מלאבד את השלטון, לא, כל מיני מילים. אם אתה תרצה, אתה תשכנע אותו. אין דבר כזה ישתיק אותי, אין מושג כזה. אם אתה תרצה, אתה תבוא ואתה תשכנע אותו, להקשיב לך, והוא יקשיב לך, ואתם תדברו, והכל יהיה בסדר. אלא מה, שאתה בטוח שהאמת היא משהו מסוים, ואתה מאמין שזה ככה, אין לך כוח להסביר לו למה הוא טועה, אז אתה אומר, הוא לא מקשיב לי, הוא לא מקשיב לי, למה שהוא יקשיב לך? תסביר, תתאמץ, תזיע. כן, אבל לא, יש בן אדם שאתה בא מתקיף לו את המוח, זה התקפה נוירולוגית, זה כמו שאתה בא לו עם סכין. זה ממש כאילו אתה בא להרוג אותו. בן אדם שאין לו חוות דעת בנושא, בסדר, אתה יכול לבוא להגיד לו מה שאתה רוצה. אבל בן אדם שהוא מקובע כל החיים באיזה כיוון, בעיניך. וזה מה שמניע לו את החיים. בעיניך, גם אתה מקובע כל החיים באיזה כיוון ומה שמניע לך לא, את החיים. אבל כן, אבל זה לא. בן אדם שמשוכנע שהקיר הזה לבן כל החיים, וזה מה שמעניין אותו, הקיום הוא רק בשביל הקיר הלבן. ברגע שתגיד לו, הקיר הזה שחור, זה להתקיף אותו, זה כאילו הרסת לו את ה... אז הוא... תמצא את הדרך, מה הבעיה? לא, בסדר, אוקיי. אבל אני רוצה להיכנס לנקודה אחרת. אני הגעתי לאיזו הבנה עם עצמי, שכמה שאני לא אנסה לחשוב, כמה שאני לא אנסה לחשוב ולקחת את השכל, גם להבין את האחדות, נפרדות, מהות, צורה, הכל, מה היה, סיבה ראשונה וכו', אני מבין שאין דרך. עברנו נושא פתאום. כן. מה עם הנושא הקודם? סיימנו אותו. אתה סיימת אותו. אוקיי. תקשיב, עוד פעם, תראו, אם בן אדם בטוח שמשהו יודע, זאת האמת, אז מתישהו הוא מאבד את הסבלנות. כאילו, אם בן אדם אומר, אוקיי, זאת מה שאני חושב, הוא בן אדם חושב מחשבה, אומר, אוקיי, זאת האמת, אין בלתה, ועכשיו הוא מנסה לשכנע מישהו אחר שזאת האמת, והוא לא מסכים איתו, ואתה גם לא כל כך מבין מה הצד השני רוצה בכלל, כי איך הוא לא מבין מה זאת האמת, הוא לא מבין אותי איך זה יכול להיות, אוקיי? ואז אתה מתחיל להשתעמם, מתחיל להתעצבן וכו' וכו' וכו'. למה? כי אתה לא מתחדש לך שום דבר מהוויכוח עם הבן אדם. נכון? אבל תאר לעצמך שהיה כל פעם מתחדש לך משהו בשיחה. משהו התחדש לך, זווית להסתכל, צורת הסתכלות, היבט, שאלה חדשה, מילה חדשה, הוא שאל את השאלה בצורה שונה. יש משהו חדש, אז היית יכול להמשיך הרבה זמן, לעוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, יש בזה המון דברים. עכשיו, מה שאתה רואה פה, זה שאתה רואה פה כאילו שאלה ותשובה שנראה אותו דבר. אתה אומר, כבר אמרנו, זו השאלה, זו התשובה, אנחנו יודעים. אוקיי, אבל אם היית רואה מה קורה מאחורה, מה מייצג את השאלה, מה מייצג את התשובה, היית מתייחס בכבוד יותר בכבוד למשחק הזה. לא, אני מתייחס מאוד בכבוד למשחק. אם נגיד היית יודע מה טוב יש בזה שבן אדם לא מסכים איתך. אז היה לך כיף מזה שלא מסכימים איתך. אין לי בעיה עם זה שלא מסכימים. לא, אתה אמרת מאיפה יש לי סבלנות, אז אני מסביר לך. לא, כאילו מאיפה, באיזשהו מקום, לפעמים, אני לא אומר כבוד, לפעמים בא לך אוקיי, לפעמים לך רצון, כאילו, בסדר. גם זה נכון, לא ממש. סבבה, הכל בסדר, כאילו, לא קרה כלום. אתה לא חייב לגרום לו שמסכימים. אני רק מנסה לומר שיש משהו יפה, מאחורי התהליך הזה שמישהו לא מבין ומסבירים לו, יש בזה משהו לכשעצמו, משהו יפה. למה? כי זה כאילו בזכותו, בזכות זה שהוא לא מבין, אז אני יכול להבין עוד פעם, לדוגמה. תבין, אם הוא יגיד לי, נגיד שאני אסביר למישהו, יגיד לי, הבנתי. אני אבחן אותו וזה, הבין הכל. אז יש פה בעיה עכשיו בבית מסוים, למה?
כי עכשיו אי אפשר להבין עוד פעם. עכשיו, מה אמרנו קודם? מה הוא שאל? על הנושא של הדרך לעבודה. אז מה אמרנו? בשביל שהוא יכול ליהנות מהדרך לעבודה, בשביל זה הוא צריך לא ללכת בדרך לעבודה, ואז שהוא ילך בדרך לעבודה הוא יכול ליהנות. זאת אומרת, בשביל לחוות את המילוי אתה צריך לעבוד את החיסרון. עכשיו, אני, נגיד, לא יכול לא לדעת את מה שאני יודע כדי ליהנות מזה שאני יודע את זה. אז אם מישהו אומר לי שהוא לא יודע, אז אני משתמש בו בשביל החיסרון, ואז אני מקווה, אז אני יוצר את היתרון על החיסרון שלו. אני מזדהה עם החיסרון שלו, ואז כשאני מביא את התשובה, אז אני בעצם חווה את היתרון. וזה בזכותו. עכשיו, וזה כיף לחוות את היתרון. עכשיו, בגלל שזה כיף, אז מבחינתי שיגיד שהוא לא הבין, אני אעשה את זה עוד פעם. מה אכפת לי? זה כאילו, הוא מייצר לי את החיסרון, ואני מייצר את היתרון. אבל יש כיף בסגירת מעגל הזאת. עכשיו, אם זה לא כיף לך, זה בעיה אחר, זה משהו אחר, אתה מבין? אבל אם היה לך כיף, התהליך של ההבנה היה עושה לך כיף, אם היית מבין, אם כשהיית מבין את מה שאתה מבין, זה היה עושה לך כיף, אז גם היה לך כיף להסביר. ואתה מבין, כאילו, הבן אדם שלא מבין, הוא מייצג את החיסרון, ואני לצורך העניין, כשאני נותן את התשובה, זה היתרון. אבל רק בזכותו יש את רק בזכותו אני יכול לחוות את היתרון. עכשיו, מה האמת? זה לא מוחלט, גם בלעדיו אפשר לחוות, אפשר לסדר גם בלעדיו, אבל מהיבט מסוים, בזכות השאלה שלו, הוא מייצר את החיסרון שעליו אני מלביש את היתרון, ואז אני יכול ליהנות מהמילוי של החיסרון שלו. זה בגלל שיש לך זמן לעשות את התהליך. זה בתנאי שיש לך זמן, כי מה שאמרת עכשיו, למשל, חוויתי, זה כמו דרך כלל, שאני ראיתי כמה צעדים קדימה, ולא היה לי זמן להסביר, אז התעצבנתי. על מה התעצבנת? על זה שלא היה לי זמן להסביר ולהיכנס לעומק ולהגיד לו ככה וככה וככה. בגלל שהיה לי זמן מוקצב. אז אני אומר, בתנאי שיש זמן, אז אתה יכול לענות. אבל אם אין לך זמן, כדי להתחיל... תלוי מה אתה רוצה להשיג. באיזשהו מקום, אני אומר באיזשהו מקום, יש היבט מסוים שהבנתי ממך כרגע, שבאמת יש את היתרון לחיסרון. אבל יש היבט נוסף, שאתה יכול להגיד לבן אדם, תשמע, אלה ספרים, קח את הספרים, תתפוצץ איתם, קרא אותם 10 פעמים, תבין מה שתבין, כאילו, תתעמק עם עצמך, בסוף תבין, וזה נגמר, אז גם בלי תמוך יותר מדי, כל אותם שאלות, אותם... זה צריך סבלנות, עכשיו, כלומר, מה קורה לפעמים? אבל גם זה נכון. באים אליך הפוך מה... יש בן אדם, נגיד, יכול להיות מצב, יכול להיות מצב למישהו שאומר, אמת שאתה מאמין בה? מקבל על עצמו. הכל על עצמי, הכל בסדר. על מה אתה מדבר בכלל? על מה אני מדבר? אמרת, אמת שבאים אליך הפוך מאמת שאתה מאמין בה? האמת שהוא... האמת שלך. שהיא מוגדרת? אם היא מוגדרת, אז... היא לא מוגדרת. זהו, היא לא מוגדרת. ואנשים כולם באים ולהגדיר. אני, זה מה שאני ניסיתי בשאלה מקודם, שעברנו על זה נושא. שאני הגעתי למסקנה, הבנה, שאני מבין דבר אחד, שאני יכול להבין אותו, הדבר שאני מבין אותו הכי הרבה, זה שכמה שאני לא אקח את השכל, אני בסוף יגיע לנקודה. אתה בטוח בזה ב-100%? ב-100%. ב-100%. אני בטוח ב-100%. ואולי זה לא נכון. רגע, תעצור. אתה לא שמעת את זה? אני שמעתי כבר, אני שמעתי. לא שמעת את זה? אני שמעתי. לא שמעת את זה. אני שמעתי, תקשיב. יש לי אבל שאלה על זה. איך אתה בטוח בזה ב-100%? אולי אתה טועה בזה. אני הבנתי שלא, רק שאלתי איך אתה בטוח. אני לא באתי לספק חס וחלילה בידע שלך, אני רק אומר איך אתה בטוח, תסביר. אני בצורה... אני רק שאלתי איך אתה בטוח בזה ב-100%. אני באמת היחסית של העולם, אני מבין את זה ב-100%. עכשיו זה ביחסי, אתה מבין את זה ב-100%. כן, זה מה שאני בא להגיד אבל. שנייה, זה מה שאני בא להגיד. אז מה המשמעות של זה אם זה ביחסי? לא, אני אסביר את ה... אני אתן את הנקודה שאתה... הגעתי לאיזו מסקנה, שאני אומר שגם אם כל מה שקיים פה זה מקום וזמן, והבעיה של המקום והזמן זה הכלום. והכלום הזה הוא בעצם כלום בתפיסה, אבל הוא משהו כי...
וכולי, כי אנחנו, עובדה שאנחנו כאן, אז תגיד מכלום אוויר, אבל הנה יצא משהו כאן. כלומר, הדבר הכי שאני יודע, זה שברמת השכל עד הקצה הכי גבוה שלו, אני לעולם לא יכול להבין בשכל הזה הקיים שלי, באמת מה יש. כלומר, כל ה... אבל אתה לא בטוח בזה במאה אחוז. אבל כל ההבנה, אני בטוח במאה אחוז שכל ההבנה היא רק מעל השכל. בצורה שכלית אתה יכול להגיע לפינה כדי שהיא תקפיץ אותך למעל השכל, כי התשובות הן רק מעל השכל. אין תשובות פה. להוכיח אחדות בצורה שכלית אי אפשר. למי שחוקר את זה עד הסוף, אי אפשר להוכיח את זה בצורה שכלית. כאילו, כי תגיד לי אוקיי, הכל אחד. כי הכלום הוא בכל זאת, אתה לא יכול להגיד כי יצא ממנו משהו. יצא ממנו, העובדה שאנחנו פה. טוב, טוב, מה השורה התחתונה? מה אתה מנסה לומר? השורה התחתונה, הכל מעל השכל. ומה המסקנה שהגעתי? שבעצם, אם אני בעצם בטוח שאני לא יודע בעצם כלום, אז למה אני מתנהג כאילו אני יודע הכל? אז מה התשובה? שהתשובה זה בדיוק מה שאתה אומר, שבן אדם צריך להבין את זה, שהוא בעצם לא יודע פה כלום, כלום לא יודע. להבין את זה. להבין את זה. לא להתנהג כאילו יודע הכל, להבין שכל מה שקיים פה לא יודע. לא הבנת. תסביר לו בבקשה, תסביר לו. תסביר לי. אתה לא בטוח ב-100%, אתה צריך להבין את זה ב-100%. אז זהו. לא, אבל להבין את זה, זה היה בציניות. מה זה צריך להבין ש... צריך להבין ש... אתה עוד פעם בלופ. אני מבין שאני לא מבין כלום. אוקיי, אז אתה עדיין תקוע. אני מבין, הרמה מסוימת, אבל אני לא מבין, בשכל אני לא יכול להבין, זה מה שאני מבין. אני מבין שכל ההבנה...